In 2014, Israel fought a defensive war to protect the Israeli people from a barrage of rocket fire and attempted underground tunnel attacks initiated by the Hamas terror organization operating out of Gaza. And Israeli people continue to live in daily peril. חצי שעה לפני הפסקת האש, הפציצו את נירים, קיבוץ נירים, שזה קיבוץ 7 קילומטר מעזה או 9 קילומטר ממש קרוב לגבול עם עזה. המשפחה שלי גרה שם, דוד שלי עם דודה שלי ו3 ילדים. דוד שלי היה סגן הרבש"ץ, שזה האחראי על הביטחון של הקיבוץ, והם לא ידעו שנכנסת הפסקת האש עוד חצי שעה. וזה תפקיד אזרחי, נכון? זה תפקיד אזרחי, כן, אזרחי התנדבותי לגמרי. הייתה אמורה להיכנס הפסקת האש. סליחה, זה נורא קשה לי לדבר על זה. בצהריים פצמ"ר פגע בעמוד חשמל המרכזי של הקיבוץ. אני זוכר את זה. כן. אז יצאו הרבש"ץ זאביק עציון ודוד שלי שחר מלמד לתקן את העמוד חשמל. זה לא היה התפקיד של דוד שלי, אבל דוד שלי היה בן אדם שאוהב לעזור, והוא לא מוכן לראות אנשים אחרים שמסתכנים בחוץ בלעדיו, אז הוא יצא לעזור להם. הוא יצא לעזור להם לתקן את העמוד חשמל. אחרי כמה דקות נשמעו אזעקות של צבע אדום אחד אחרי השני. בהזעקה האחרונה הם לא הספיקו לתפוס מחסה, ומול העיניים של אשתו ושל 3 הילדים שלו, או נפל הפצמ"ר מטר לידו, לא הרג אותו במקום, הרג את זאביק עציון במקום. גדי ירקוני שהיה עוד חבר הקיבוץ איבד את 2 הרגליים שלו שם. דוד שלי הוא טס במטוס צבאי, אם אני לא טועה, לבית חולים. בבית החולים אחרי כמעט 6 שעות, אולי 5 שעות של ניתוחים ושל ניסיונות החייאה, הוא לבסוף נפטר. וזה היה רגע מאוד מאוד קשה למשפחה שלנו, להבין שאנחנו בתור משפחה נכנסנו למעגל השכול של מדינת ישראל. דודה שלי נשארה אלמנה, ו3 בני דודים שלי נשארו יתומים. זה מאוד קשה לפגוש אותם מאז ולא לראות את דוד שלי. הוא היה אחד האנשים הכי אכפתיים והכי מסורים שיש למשפחה, לאנשים, לסביבה, למדינה. לא משנה כמה פצמ"רים הקיבוץ חטף, הוא התעקש שהם ימשיכו לגור שם, כי הוא האמין שהם לא יכולים לוותר על הקיבוץ, והקיבוץ הזה לקח את החיים של דוד שלי. אני חושבת שזה מה שגרם לי בסופו של דבר באמת להתערער ולקבל את ה-PTSD, בגלל שלא הצלחתי לעבור על החרדה של הפיגוע שהייתי, וכבר קרה מצב עם דוד שלי.